אני מכיר את הדוד הזה, כולם פה שקרנים, מנסים לסבן אותך. אמא שלי כבר חודש בבית חולים. אפשר ללכת לעזור לאבא שלי. אתה הולך לעזור לאמא, כן? בדוק, בדוק, תראה את המצב בבית. אני חייב להיות בבית, ספש. אני לא יכול לעזור לך. אתה חובר לשמירות של הפלוגה. אני הולך למות שלה, בבית. רגב, רגב, רגב.